ברוכים הבאים לנתניה, המחזור ה-33, הוא המחזור האחרון בפלייאוף התחתון. הפועל חדרה מארחת את הפועל תל אביב במשחק על מיקום. ציון ראשון של הפועל חדרה, ושרון עודף את זה לקרן. וזה חודר פנימה. הפועל תל אביב עולה ל-1-0. רז טוויזר עושה את זה. איזה סוד היה לו שאף אחד לא חשב עליו. משם ליוס. זה 2-0. איזה גול. טוויזר עושה את זה בפעם השנייה. יופי של ביצוע. רון אונגר, עידו שרון, זה הולך לקורה, ואופשום לקורה. סמי בורארד לא כבש. ברגע, איזו שתי הזדמנויות שהיו כאן להפועל חדרה. פעם זה זעזע את העמוד השמאלי, פעם את העמוד הימני. עידו שרון מונע עכשיו שער. סחטן עידו. עדיין הפועל תל אביב, רמות. יש שם נגיעת יד? כן. כך אומר גל לוי. הפועל תל אביב מקבל את פנדל. טוויזר, דקה 82. גולן עושה את זה! גולן מונע את ה... תשמע, אם לוקחים את הכדור, זה על חשבון אבא. אבל חכה, עכשיו חדרה עושה 2-1, ואתה מקבל פה את מה שהיה עם מנצ'סטר סיטי. הנה, רגע, יש כאן שער, זה 2-1. It's too late. נראה, יש להם עוד דקה וחצי, הפועל תל אביב שם משתעשעת, מנסה להעביר את השעון. תם לו המשחק, תם העונה של הפועל חדרה. תם העונה של הפועל תל אביב, 2-1 להפועל תל אביב, שעושה מבצע הישרדות בהחלט מרשים.